לילה, כולם ישנים, רק אתם ההורים נשארים ערים. כי דווקא בשעות שאין שום מצב שמישהו יענה לטלפון ויעזור לכם, הבייביז שלכם מתעוררים. אבל אתם לא לבד. למעשה יש בישראל אלפי הורים שנשארים ערים בלילות. אז למה שלא יהיו ערים ביחד? בדיוק עבור לילות כאלה, אגיס פתחה לקהילת ההורים שלה את משמרת לילה. חלל וירטואלי שנפתח החל מהשעה 10 בלילה ועד אור הבוקר, ומאפשר לכל אותם הורים ערים להכיר, להתחבר ולעבור ביחד את הלילות הלבנים. במשמרת הלילה הקמנו סלון לילי, בו יכלו כל אותם הורים לצ'וטט ולחלוק את החוויות החדשות שלהם ולהתייעץ עם הורים נוספים על איך עושים את זה. בכל ערב באמצע השבוע הבאנו אורחים לייעוץ לילי מיוחד. חלקם הורים סלבריטאים שחלקו מהחוויות שלהם, וחלקם מומחים בתחומים שונים שבאו להדריך את ההורים ולספק להם מענה, גם בשעות שכבר אף אחד לא זמין. במשמרת הלילה של הגיז אתם אף פעם לא ערים לבד.